שלום, שלום מוזיקאים יקרים, חברים טובים, מה קורה? רציתי לדבר היום על כמה מהדברים שאנחנו מתמודדים איתם בעסק של מוזיקאי עצמאי. אחד הדברים הכי חשובים בעצם זה שאין הכנסות מספיקות והן גם לא יציבות ולאורך זמן. אי אפשר לבנות על זה איזשהו משהו יציב. ודבר נוסף, הרבה מאוד מהמוזיקאים שאני רואה מסביב לא עוסקים באמת באמת במה שהם היו רוצים לעסוק, במוזיקה שלהם, גם אם הם עוסקים במוזיקה, בתחום. כל הדברים האלה יש להם כמה מקורות לבעיות. אחד הדברים זה שהערך של מה שהמוזיקאים רוצים להעביר החוצה הוא לא יוצא למספיק אנשים, לא עובר למספיק אנשים, כי אין מספיק קהל שמכיר אותם. והסיבה שזה קורה זה בגלל שאין תוכנית לחשיפה לקהל גדול. אין איזה תכנית שיווק ותוכנית פרסום, כמו לעסק שיש לו מוצר או איזשהו שירות למישהו ורוצה להוציא אותו החוצה, אז הוא עושה תוכנית פרסום, תוכנית שיווק, יש כסף, נכנס, יוצא וכל הדברים האלה. מה מקדמים עכשיו, מה מקדמים אחר כך, מה הם הדברים בכלל? אין את הדברים האלה. ואז כתוצאה מזה לא מספיק קהל נחשף לחומר. משפחה, חברים, קצת חברים של חברים וזהו, זה נגמר. זה לא משהו שהוא מובנה ושיטתי. הדבר הנוסף שמוזיקאים לא עושים בצורה נכונה היא שהם לא יודעים לתמחר, לא מתמחרים טוב, אף אחד לא לימד אותם איך מתמחרים, לא מכניסים חשיבה עסקית בתוך הדבר הזה ולא מביאים בחשבון הוצאות והכנסות. צורת ההתנהלות הלא מסודרת הזאת היא באמת גורמת לבעיות. גם לא אוהבים להתעסק עם כסף, עם מספרים, בדרך כלל אומנים אוהבים להתעסק באומנות. אז זאת הבעיה. דבר נוסף, זה שהוא לא פחות חשוב ולדעתי הכי חשוב מהכל, זה איזה שהם אמונות מגבילות. אמונות זה צורות מחשבה שחוזרות על עצמם. זה אמונות מגבילות, שלא נותנות למוזיקאים או לאומנים או בכלל אנשים, לכל אחד, גם לי, לקפוץ לשלב הבא, לדבר הבא מחוץ למקום המוכר והידוע, אזור הנוחות הזה. וזה קשור, אמונות מגבילות בקשר ליכולת, בקשר אם יאהבו אותי, אם לא יאהבו אותי, דימוי עצמי, ביטחון עצמי, כל הדברים האלה גורמים לזה שבסופו של דבר לא היו הכנסות מספיקות ואני לא אצא החוצה, כמו שאמרתי שזאת אחת הבעיות שאני רוצה לטפל בהן. דבר נוסף, והוא אחרון בסדרה הזאת, בארבעת הדברים האלה, הוא שעובדים המוזיקאים לבד ובלי תמיכה. מוזיקאי עצמאי, כמו כל איש עם עסק עצמאי, אבל אני מדבר למוזיקאים, עובדים, אם הם עובדים בכלל בעסק שלהם ורואים אותו כעסק, אז הם לבד, אין להם תמיכה, בדרך כלל אין להם מנטור, כי אין מנטורים לתחום הזה, אולי הם לוקחים ייעוץ עסקי, אולי הם לוקחים ליווי כזה או אחר, עושים איזה תוכנית וזה בסדר, אבל לרוב האנשים עושים את הדברים לבד, ואז זה גורר לזה והוא גורר לזה, אין שום דבר מסודר, אין שום דבר מוכוון, אין קבוצה שתומכת, חברים או משהו כזה, אין איזשהו סוג של מאסטר מיינד, מי שמכיר את התחום הזה ואת הכלי הזה. בקיצור, הם עובדים לבד, עושים את הכל לבד, וזה גורם לזה ששום דבר לא קורה בסופו של דבר בעסק. אז, בגלל כל הדברים האלה, החלטתי לעשות סדנה שהיא קשורה ביצירת תפנית, חשיבה על העסק המוזיקלי שלי, ובסדנה הזאת אנחנו נתעסק בצורת החשיבה, ואנחנו נעשה ממש תפנית באיך להסתכל על העסק שלי, איך לחשוב עליו, איך לקחת את הדברים קדימה, וכמובן הדבר הכי חשוב, אנחנו נייצר תוכנית עבודה, ממש תוכנית עבודה, תוכנית פעולה, מה אנחנו צריכים לעשות על בסיס מה שיש לנו ומה שאנחנו רוצים לקדם במוזיקה ל-2017. זה מאוד מאוד חשוב שנעשה את זה עכשיו, אוקיי? לפני שמתחילה השנה, יש לנו פור, לשבת, לתכנן, נעשה את העבודה הזאת ביחד, אני מנחה לכל הדברים האלה, אני עובד עם תוכנית, יש לי יעדים, אני יודע לאן אני הולך ומה אני עושה, וכמובן יש לי תוכנית שיווק ואני גם משווק. אז אני אוכל להראות לכם את כל הדברים האלה, לעזור כמובן בדבר הזה המנטלי של האמונות שמגבילות, אנחנו נפרק את הדברים, נראה מה גורם לנו לזה שאנחנו לא מתקדמים, לזה שלפעמים הפרפקציוניזם עוצר אותנו, אנחנו נטפל בכל הדברים האלה, בסוף הסדנה תצאו עם תוכנית ממש כתובה לכם אישית, מה אתם הולכים לעשות ב-2017 ואיך זה הולך להיראות. אז זהו, תכניסו את הפרטים למטה,
תלחצו, תירשמו, ואנחנו מתראים בסדנה הקרובה, ויהיה ממש ממש מדהים. אז נראה אתכם שם. ביי, בהצלחה.